שלום! אלמו וטלי יסבירו לכם עכשיו מה ההבדל בין כבד לקל. כן, אלמו יראה לכם מה זה קל בעזרת הנוצה הזאת. נוצה קלה מאוד. כן, ואני אראה לכם מה זה כבד בעזרת הלבנים הכבדות. ובכן ידידיי, אני מתכבד להדגים לכם כרגע מה קל מה כבד. שימו לב, כי זה מעט מבולבל. לטלי כבד שם. כן, כן. לאלמו זה קל. כבד לי, אאו. אבקש לו להפריע כשאני מלמד. אומר זאת רק פעם, כי זה כבד. אני עוזר לאלמו, וזה לא קל, אבל כבד לי, ולאלמו זה קל. טלי ואני משתפים פעולה, ולכן המשימה ממש קלה. יחד מדגימים זאת, כך זה נכון. קל כמו נוצה, כבד כמו טון. היום כבר למדנו שיעור מאלף, כשנינו יחד עושים זאת בכיף. האם זה הוגן? ודאי תשאל. עכשיו כבד לי, לאלמו זה קל. כבד לאלמו זה קל. לאלמו זה קל. לאלמו זה קל. דו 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 דו. טלי? או, סליחה טלי, לא ראיתי מה קרה לך. תתן יד, קדימה, קדימה, אעזור לך לקום. או, אתה כבד. לא, לא, לא. בתוכניתנו נלמד